מזמור וב, למנצח בנגינות על השמינית, מזמור לדוד. אדוני, אל באפך תוכחני, ואל בחמתך תייסרני. חונני אדוני, כי אומלל אני. רפאני אדוני, כי נבהלו עצמי. ונפשי נבהלה מאוד, ואתה אדוני עד מתי? שובה אדוני חלצה נפשי, הושיעני למען חסדך, כי אין במוות זכרך, בשאול מי יודה לך, יגעתי באנחתי, אסחה בכל לילה מיטתי, בדמעתי ארסי אמסה, עששה מכעס עיני, עתקה בכל צורריי. סורו ממני כל פועלי אוון, כי שמע אדוני כל בכי. שמע אדוני תחינתי, אדוני תפילתי ייקח. יבושו ויבהלו מאוד כל אויבי, ישובו יבושו רגע.